מגילה דף חוף זיין. אנחנו מתחילים השורה הרביעית מהשורות הרחבות בנקודותיים. קראנו במשנה, אבל מכרו תורה, לא יקחו ספרים. היא באה אלוהו. מה הוא למכור ספר תורה ישן? לקח בו חדש. כיוון דלא מעלה לי, אתה לא מעלה אותו לקדושה יותר גבוהה. עשו? הודיל מה, כיוון דלי כלי, אלוהי, אלוהי אחינה. אין משהו יותר קדוש מספר תורה. אין לאיפה להעלות אותו. שפיר דן, תושמע. כתוב במשנה, אבל מכרו תורה, לא יקחו ספרים. מה אתה מדייק? ספרים הוא דלא. התורה, בתורה, שפיר דמי. עונה הגמרא לו, אל תביא ראיה מהמשנה, מתנית מדיעבד. בדיעבד, אם מכרו תורה, אפשר לקנות תורה. אבל לכתחילה, כי כמי בא אליי לכתחילה, למכור ספר תורה בשביל לקנות ספר תורה חדש. תושמע, גוללים ספר תורה במטפחות חומשים. אתה יכול לקחת מטפחות חומשים, לשדרג אותם, לגלול בהם ספר תורה. וחומשים במטפחות נביאים וכתובים, אבל לא להוריד, לא נביאים וכתובים במטפחות חומשים, ולא חומשים במטפחות ספר תורה. כתון אמיאס, כתוב לפחות, גוללים ספר תורה במטפחות חומשים. מה תדייק? דווקא מטפחות חומשים אין, אבל לקחת מטפחות ספר תורה של ספר אחר, זה לא. ואתה אומר, רגע, בוא תראה את הסעיף, אין הסעיף. ולא חומשים במטפחות ספר תורה. מה אתה מדייק? אבל ספר תורה, לקחת מטפחות ספר תורה ממטפחות של ספר תורה אחר, כן מותר. התורה בתורה שפיר דמי. אלא מעלה כלי משמע מינו. תושמע, מניחין ספר תורה על גבי ספר תורה. ותורה על גבי חומשים. וחומשים על גבי נביאים וכתובים. אבל לא נביאים וכתובים על גבי חומשים. ולא מניחים לא חומשים על גבי תורה. אז מה רואים? שמותר להניח תורה על תורה, אז לכאורה מותר למכור ספר תורה בשביל לקנות ספר תורה. אומרת הגמרא, הנחה כה אמרת? שייני ההנחה זה לא אפשר. אי אפשר אחרת. למה? דאי לא יתה מאחר. מקרא אחר כרחינן, איך גוללים ספר תורה? והקיית דף החברי, יושב דף אחד על החבר שלו. אלא כיוון דו לא אפשר שרי, אכן אמר כיוון דו לא אפשר שרי. אז אין ראיה. תושמע. זה אמר רבי בבא חוני, אמר רבי חנון משום רבי שמעון בן גמליאל, לא ימכור אדם ספר תורה ישן, לקח בו חדש. עונה הגמרא, גם אין ראיה. הטה משום פשיעות, שמה אנחנו מפחדים לפשיעה, שמה ימכור את הספר, והכסף יישאר, ולא יקנה חדש, ומתי משתמש לדבר אחר. כי כאמרינן, מה שאנחנו הסתפקנו כגון דקטיב, ומה אנחנו להפרו כמי, הסופר כבר כתב את הספר החדש. הוא כבר מוכן, רק צריך לשלם לו את הכסף ויש לנו ספר. אין פה חשש פשיעה. תושמע, דאמר רבי יוחנן משום רב מאיר, אין מוכרין ספר תורה, אלא ללמוד תורה ולישא אישה. נו, רואים שלצורך תורה מוכרים תורה, שמע מן התורה בתורה שפיר דמי. אומרת הגמרא לא. דיל משיינה ללימוד שהוא יותר חשוב, שהלימוד מביא לידי מעשה. אישה נאמה, יש מצווה מיוחדת, לא תוהו בראה, לשבת יצרה. זה מעניין שהגמרא מביאה את הפסוק לא תוהו בראה, לא מביאה את המצווה של הגבר, הם מדברים בגבר שהוא מצווה בפור ורבו, כדי לישוא אישה. טוב, אבל תורה בתורה, לא, אין לך ראיה. תונו רבון, לא ימכור אדם ספר תורה, אף על פי שאינו צריך לו. אפילו שאין לו מה לעשות עם זה. יתר על כן, אמר רבי שמעון בן גמליאל, אפילו אין לו מה יאכל. הוא מכר ספר תורה, או ביתו, מכר את הבת שלו לאמה, אינו רואה סימן ברכה לעולם באותו הכסף. ככה שהיא אומר. באותן אדמים. וכן במותרן, אם נשאר עודף, גם בעודף צריכים להעלות בקדושה ולא להוריד. אמר רוב אלו שם אלו שמכרו והותירו, אבל גבו, עשו מקבית לקנות ספר תורה, עוד לא קנו, ונשאר עודף, והותירו, מותר לשנות את הכסף. עת והבעיה, כתוב בברייתא ככה, באמת דברים אמורים שלא ייתנו, אבל ייתנו אפילו לדוקסוסיה מותר. עוד מעט הגמרא תסביר מה זה דוקסוסיה. איך מדובר, איך אדם? אילם שמכרו והותירו, נשאר עודף מהמחירה, כי יתנו מאיה ומאיה זו שהם יעשו תנאי, הרי זה כסף עם קדושה. אלא שגבו והותירו. ומה אתה לומד טעם, עד היתנו. הלא יתנו, לא. אומרת הגמרא, לעולם שמכרו והותירו.
ואחי כאמר, במה דברים אמורים שלא יתנו שיבת טובי העיר במעמד אנשי העיר, אבל יתנו שיבת טובי העיר במעמד אנשי העיר? ככה מחרות הספר תורה, אפשר להשתמש עם הכסף אפילו לדוקסוסיה נע ממותר. מה זה דוקסוסיה? אמר ליהור אביי, ליהור מרבונון, היה איזה תלמיד אחד, נעה ומסדון מתניתה כמי לרב שישס. הוא שואל אותו, משמיע לך מרב שישת, מהי דוקסוסיה? אמר לי, אחי, אמר רב שישס, פרשה דמטה, הפרש שבני העיר סוחרים, שתמיד הוא יהיה מזומן בשליחות ללכת למשה לעיר. אמר אביי, מה אתה לומד מהסיפור פה? מסר גדול. הילקח, אי צורו מרבונו, דשמע לי מילתא ולא יודע פירושה. שומע משהו ולא יודע פרשנות, מה יעשה? לישיילה כמי דשכיח כמי לרבונו. שישאל אחד שתמיד יושב לפני הרבנים. דלא אפשר דלא שמיע לי בן גברי רבי. לא ייתכן שהוא לא שמע מאיזה גברי רבי פירוש. אמר רבי יוחנן משום רב מאיר, בני העיר שהלכו לעיר אחרת ופסקו עליהן צדקה. קבוצת אנשים גלתה לתקופה מסוימת לעיר אחרת ועשו שם מקבית של צדקה. נותנים, הם צריכים להשתתף במקבית כדי שלא יראו ככאלה שפוסקים ולא נותנים. וכשהם באים, כשהם חוזרים הביתה, מביאים אותה עמהם. הם לוקחים את זה מגבאי הצדקה והם מפרנסים בעניי איראן. תני נמי, אחרי בני העיר שהלכו לעיר אחרת פסקו עליהם צדקה נותנים, וכשהם באים מביאים אותה עמהם. זה רק אם הם ציבור, ויחיד שהלך לעיר אחרת ופסקו עליו צדקה, תינתן לעניי אותה העיר. רב הונה, גזר תענית, אל לגבי רב חנה בר חנילוי וכל בני מתן. הם היו גרים בעיר סמוכה, כולם באו לעיר של רב הונה. רמו עלי וצדוקו, הטילו עליהם צדקה ויהבו. כי באו למייסר, כשבאו לחזור הביתה, אמרו לעינו ישראל אמר, ייתן לנו כבודו את הצדקה שלנו, ונזול ונפרנס בעניי מתין את עניי העיר שלנו. אמר לו תנינה, מה דברים אמורים כשמחזירים להם את זה דווקא בשאין שם חבר עיר. חבר עיר, אומר רש"י, תלמיד חכם המתעסק בצורכי ציבור. אבל יש שם חבר עיר, כמו כאן, שאני מנהל את כל צורכי הציבור, תינתן לחבר עיר, וכל שכן, במקרה שלנו, דעני ידידי ודידחו, עליי סמיכה, העניים גם של העיר שלי וגם של העיר שלכם, מאיפה הם מקבלים תמיד צדקה? ממני, לכן הכסף יישאר אצלי. אין מוכרין את של רבים ליחיד, לא מוכרין בית כנסת של הציבור לאדם פרטי, מפני שמורידין אותו מקדושתו דברי רב מאיר. אמרו לו, אם כן, אף לא מעיר גדולה לעיר קטנה, לא נמכור בית כנסת שנמצא בין העיר הגדולה לעיר הקטנה, שבני העיר הגדולה לא ימכרו את זה לאנשי העיר הקטנה. שאומרת הגמרא, שפירקא אמרי לי רבונן לרב מאיר, ורבונן מה הוא יענה? מעיר גדולה לעיר קטנה עדיין, מי קורא קדיש, שאמרו שם קדיש וקדושה, השתונה מקדיש. אבל מרבים ליחיד לא כקדושה, אין קדושה רק בעשרה. ורבונן, אם אתה כבר מתחיל לחוש לדרגות, היא כלמייחש, כי אגב ננם היא כלמייחש, משום ברוב עם הדרת מלך. אין מוכרים בית הכנסת אלא על תנאי, שאם ירצו יחזירו דברי רב מאיר. ברגע שהם ירצו יחזירו את הכסף, יקבלו בחזרת הבית כנסת. חכמים אומרים, לא, מוכרים אותו ממכר עולם, חוץ מארבעה דברים, למרחץ, לבורסקי, לטבילה ולבית המים. רש"י מביא שתי פירושים, או כביסה או בית מי רגליים, לזה אסור למכור בית כנסת. רבי יהודה אומר, מוכרין אותה לשם חצר, לא מעניין אותנו, והלוקח מה שירצה יעשה. ולרב מאיר איך די רבה העוול הריבית. תאר לך שהם מכרו את הבית כנסת, הלקוח שילם את הסכום המלא ובינתיים הוא משתמש בשנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, אחרי חמש שנים אנשי העיר יבואו אליו ויגידו לו, בוא, תחזיר בחזרת הבית כנסת, הנה קח את הכסף שלך. מה עם זה שהוא אכל בינתיים שכירות חמש שנים? בזכות מה הוא אכל את השכירות? זה ריבית על הכסף שלו. למה זה לא ריבית? אמר רבי יוחנן, רב מאיר בשיטת רב יהודה אמר עדה אמר, צד אחד בריבית מותר. מה זה נקרא צד אחד? כשאתה עושה איזה עסקה, ויכול להיות שאתה קנית את הבית כנסת, הבית כנסת יישאר שלך. ולמה אתה נהנה מהבית כנסת? כי הוא שלך. ויש צד אחד שיהיה ריבית, שאתה תחזיר את הבית כנסת, ואז יתברר שאתה נהנה מהבית כנסת כריבית. רק צד אחד של ריבית זה מותר.
דתניא, הרי שהיה נושה בחברו מנה, ועשה לו שדה ומכר. אמר לו, תשמע, תן לי הלוואה סכום כסף, וקח את השדה. אם אני אבדה בחזרה את השדה שלי, תחזיר לי אותה, אם לא השדה שלך. בזמן שמוכר אוכל פירות, מותר. כיוון שהמוכר אוכל את הפירות, זה לא ריבית. לוקח אוכל פירות אסור. כי הלוקח, בזכות מה הוא אוכל את הפירות? בזכות הכסף שהוא נתן. אולי מחר יחזירו לו את ההלוואה, והתברר שכל הפירות זה ריבית. זה תנא קמא. רבי יהודה אומר, אפילו לוקח אוכל פירות מותר, כי זה רק צד אחד, זה רק על הספק. ואמר רבי יהודה, מעשה בביתוס בן זונה, שעשה שדה ומכר על פי רב לזר בן עזריה, הוא היה הרב הפוסק שם, ולוקח אוכל פירות היה. אמרו לו, מה פתאום, משם ראיה, מוכר אוכל פירות היה, ולא לוקח. מהי ביניו? מה הוויכוח בין התנאים? צעד אחד בריבית היא כביניו. מה סבר צעד אחד בריבית מותר? כך סובר רב יהודה. ומה סבר צעד אחד בריבית אסור? זה היה מהלך אחד. רובי אמר לא, לא, לא. דכולם צעד אחד בריבית אסור. אז מה המחלוקת בין התנאים כאן? ואח הריבית על מנת להחזיר היא כביניו. הוא לקח הלוואה סכום כסף. תמורת זה הוא נתן לו קרקע. אם הוא יחזיר את ההלוואה, הוא ישלם לו בחזרה על כל הפירות שהוא אכל. מר סבר ריבית על מנת להחזיר מותר, ומר סבר אסור. ומה במשנה שלנו סובר רב מאיר? אם יחזירו את העסקה, והלקוח יחזיר אותה בכנסת ויחזירו לו כסף, הוא ישלם את כל הסחירות שהוא גר שם כמה שנים. כך אומר תוספות. וחכמים אומרים, מוכרים אותו ממכר עולם. אמר רב יהודה אומר שמואל, מותר לאדם להשתין מים בתוך ארבע אמות של תפילה. הוא גמר להתפלל, לא תוך כדי התפילה, לאחר זמן. אמר רב יוסף מייקו משמלון, תנינה. רב יהודה אומר, מוכרים אותה, אפילו אותה בתנסת, לשום חצר, ולוקח מה שרצה יעשה. ואפילו רבנן שאסרו לו כאמרי לבית כנסת, כביה קדושתי. שזה מקום קבוע לתפילה, אבל סתם דלת אמות של מישהו שהתפלל, זה לא קביעה קדושתי, הוא לא. טוני טנק המילר רב נחמן. המתפלל מרחיק ארבע אמות ומשתין, והמשתין מרחיק ארבע אמות ומתפלל. ועכשיו פירוש. אמר לו, בישלי מהמשתין מרחיק ארבע אמות ומתפלל תנינה. כמה ירחיק מהנו מן הצועה, כמה אדם צריך להתרחק ממי רגליים? ארבע אמות. אלא המתפלל מרחיק ארבע אמות ומשתין, למה לי? יחי קדשתינו לכולו שבילי דמחוי זה, בכל השבילים של מחוי זה התפללו פעם, הכל פה קדוש. אז ענה לו תני ישהה, גמר להתפלל שימתין ארבע אמות ואז ימתין כדי הילוך ארבע אמות ואז ישתין. בשלי ממשתין ישהה כדי הילוך ארבע אמות משום ניצוצות, אם הוא יחזיר מהר את הבגד שמה יבלעו בו ניצוצות של מי רגליים. אלא מתפלל ישהה כדי הילוך דלת אמות, למה לי? בשביל מה? אמר רב אשי, שכל דלת אמות תפילתו סדורה בפיו, ורכוש שמרחשן סיפה ווסי, עדיין הפה שלו ממלמל תפילה, ואם הוא ישתין מיד, אז עדיין יהיה לו תפילה בפה, לכן ימתין קצת. עד כאן דף חוב זיין.